צריך עיון. אני הודיה עובדיה, ואני נמצאת כאן באוניברסיטת תל אביב עם דוקטור אלה סקלן. היי אלה. אהלן. אלה, רציתי לשאול אותך, מה זה קורונה? קורונה זה בעצם נגיף שלעומת חיידקים שהם יכולים לגדול אם נותנים להם אוכל גם מחוץ לגוף. אנחנו יודעים שנגיפים הם בעצם חייבים איזשהו תא חי בשביל להתרבות. ולכן למשל בנגיפים אי אפשר לטפל באנטיביוטיקה, כי האנטיביוטיקה, המטרה שלה זה איזשהו משהו בתוך עברון, בתוך החיידק, שלמעשה לא נמצא בנגיף, כי נגיף משתמש בעצם במערכות שלנו. אז זה איזשהו מין פרזיט כזה שנכנס לתאים שלנו ומשתמש בהם בשביל להתרבות, ותוך כדי הוא גורם גם נזק, שזה המחלה שאנחנו רואים. אז למה אנחנו כל כך פוחדים ממנו? אנחנו פוחדים מהקורונה, כמו שהזכרתי, את המחלה הזאת. בגדול, 80% מהאנשים שידבקו בנגיף הקורונה יחוו תסמינים יחסית קלים, שחלק מאיתנו מכירים אותם מהצטננות. 14-15% יחוו מחלה יותר קשה, ממש יהיו להם קשיי נשימה ודלקות ריאות ויצטרכו טיפול בבית חולים, ו6% יגיעו לטיפול נמרץ ויהיו מונשמים. עכשיו אנחנו מדברים על אחוזים, אז ככל שמספר הנדבקים עולה, אז מספר האנשים שיגיעו לטיפול נמרץ הוא גם הולך ועולה. יש לנו עוד בעיה עם הסיפור הזה, שבדרך כלל ילדים לא חווים תסמינים קשים, אבל הם בעצם מודבקים, והם יכולים להדביק אנשים יותר מבוגרים, ואחוז התמותה מהמחלה הולך ועולה ככל שהבן אדם נהיה מבוגר יותר, או במקרה ויש לבן אדם הזה איזשהם מחלות רקע. אז הפחד הגדול הוא פה גם לקבל מחלה קשה. הפחד הגדול הוא שאם צעירים הולכים ומסתובבים בחוץ ונדבקים בקורונה, למרות שלהם כנראה לא יהיו השלכות מרחיקות לכת לגביהם, אבל הם יכולים לבוא הביתה ולהדביק את אבא ואמא או את סבא וסבתא. וגם אנשים צעירים, במקרים נדירים יחסית, אבל עדיין מקבלים מחלה קשה שדורשת טיפול בבית חולים. הפחד הגדול הוא עכשיו שכולנו ביחד בעצם נדבק במחלה הזאת, ואז בעצם בתי החולים לא יוכלו לעמוד בעומס. ויהיה לנו מראות, כמו שרואים עכשיו במקומות אחרים בעולם, כמו באיטליה או בספרד, שאין מספיק מכונות הנשמה ואין מספיק מיטות בבתי החולים לטפל בכל החולים. ולכן מה שמנסים לעשות, גם לשמור על האוכלוסיות שהן יותר בסיכון, ובשביל זה מבקשים האנשים להישאר בבתים, לא ללכת לפגוש את הסבא והסבתא, למרות שלהם כאמור יכול לא לקרות כלום, אבל זה יכול באמת לעשות נזק לאוכלוסיות שיותר בסיכון. וגם הרעיון מאחורי הדבר הזה זה בעצם להוריד את הקצב של ההדבקות, בשביל שבתי החולים שלנו יוכלו לעמוד בעומס ולא נגיע למראות מזעזעים, כמו שאנחנו רואים עכשיו במדינות אחרות. אז מה את מציעה לעשות? מה שאני מציעה לעשות, מאוד מציעה לעשות, זה להישמע כמה שיותר להוראות משרד הבריאות, באמת לשמור על היגיינה, לשמור על הבידוד הזה. אני מבינה שלציבור מאוד מאוד קשה לא ללכת לבתי כנסת, או לא ללמוד בחברותות. יש היום אמצעים טכנולוגיים שאפשר להתגבר על כל הדברים האלה, אפשר לעשות מניינים באוויר הצח, לשמור על 2 מטר מבן אדם לבן אדם. אנחנו מדברים על נגיף שהוא מאוד מאוד מדבק, לא להסתובב בחוץ אם אין סיבה לעשות את זה. ובאמת באמת ההוראות של משרד הבריאות האלה הם ממש, לעניות דעתי, הענייה פיקוח נפש, וממש ממש צריך להקפיד עליהם. את חושבת שאם אנשים יעמדו במרחק של 2 מטר, זה יהיה מספיק להם כדי לא להידבק? כלומר, ההוראות הן לחטא ידיים, להישאר כמה שיותר בבתים, פחות חשיפה לאנשים אחרים? הדרך ההדבקה העיקרית של הנגיף הזה, זה מה שנקרא הדבקה טיפתית. כלומר, רוב הנגיף נמצא בדרכי הנשימה שלנו, בלוע ובאף, הרבה יותר באף מאשר בלוע דרך אגב, וכשמישהו משתעל, אז הוא בעצם יוצאות מהפה שלו טיפות קטנות שמכילות בתוך המת הנגיף. ואם את עומדת מאוד קרוב אליי עכשיו ואני אתעטש, ואת תקחי נשימה, הנגיף ייכנס לדרכי הנשימה שלך ובעצם ידביק אותך. אז הגדירו את המרחק הזה של 2 מטר, שאם אני אתעטש, את לא תהיי שם בסביבה וזה יהיה מספיק רחוק בשביל שלא תדבקי. אז זה דבר אחד. עוד משהו שמצאו לגבי הנגיף הזה, שהוא יחסית עמיד על משטחים למיניהם. ובגלל זה מבקשים לשטוף ידיים, כי אם אני אשתעל עכשיו וזה ייגע בכיסא, ואת אחר כך תיגעי בכיסא ואחר כך תיגעי בפנים, שזה גם אחת מהאורות, לא לגעת בפנים, אז גם את יכולה בעצם להידבק מזה. הסיכוי יותר נמוך מאשר שאם תשאפי את הנגיף, אבל הסיכוי הזה קיים. ולכן ממליצים לשטוף ידיים ולא לגעת בפנים. זה הסיבות בעצם להוראות המאוד פשוטות האלה, שכל אחד יכול למלא אותם ובעצם להציל חיים. והאלכוג'ל?
הוא באמת עוזר? האלכוג'ל, כן. האלכוג'ל הורג את הנגיף, אבל זה נגיף ש... יש לנו כל מיני סוגים של נגיפים, ואחד המאפיינים של הנגיף הזה זה שיש לו איזושהי מין מעטפת שומנית. אז ממש לא צריך לרוץ ולקנות אלכוג'ל, באלפי שקלים כמו שהוא עולה עכשיו, וגם סבון רגיל, בעצם כל דטרגנט יודע לפרק שומן, אז לשטוף את הידיים בסבון רגיל היטב זה גם בהחלט מספיק. אבל צריך לעשות את זה מספיק פעמים. הציבור שלנו הוא ציבור שבאמת חשוב לו מאוד הלמידה בחברותות וללכת לבתי כנסת, וכמו שאת אומרת, באמת אפשר להימנע על ידי זה שמרחיקים אחד מהשני. אנחנו באמת נמצאים מול נגיף שהוא עד כדי כך מפחיד? כמו שאמרתי, אחוזי תמותה הם בקרב הציבור הכללי הם בסביבות ה-2-3 אחוזים. באנשים מעל גיל 80, המספרים מזנקים כבר ל-17 אחוז. כלומר, מתוך כל 100 אנשים מבוגרים שידבקו, 17 ימותו. תעשו את החשבון לבד. אפשר היום, יש אמצעים טכנולוגיים, יש זום, יש אופציות אחרות, יש נגיפים יותר קטלניים מזה, ויחסית, אם כבר קיבלנו מגפה, זה מגפה שבאמצעים יחסית מאוד פשוטים, אני חושבת, אפשר להתמודד איתה בסך הכל. ולכן, יש היום אמצעים טכנולוגיים, אפשר ללמוד בחברותה שכל אחד יישב בצד השני של השולחן וידיינו בצעקות. זה לא כזה סיפור, וגם יש היום את הזום, הזום הזה זה תוכנה נפלאה למי שיש מחשב ואינטרנט, אני יודעת שלא לכולם יש, אבל אנחנו לומדים ומעבירים שיעורים באוניברסיטה של 100 איש, ואתמול השבוע הייתי באיזשהו דיון עם ידידי האוניברסיטה מארצות הברית, והיו 400 איש על הזום בבת אחת. אז באמת... יש אפשרויות. יש אפשרויות. הנגיף עצמו הוא עמיד על משטחים? הנגיף יצאו מחקרים בימים האחרונים שאומרים שהוא עמיד בערך סדר גודל של יום על רוב המשטחים, ויש משטחים שאפילו רואים עדויות של שנשאר החומר גנטי של הנגיף עד 72 שעות. וואו. אבל שוב, אנחנו לא יודעים כמה באמת ממה שנשאר שם אחרי 72 שעות יכול להדביק. ההמלצה היא בשביל לצמצם את הסיכון, לא סיפור, לשטוף ידיים. לשטוף ידיים עם סבון. לשטוף ידיים עם סבון שנכנסים הביתה, לשטוף ידיים עם סבון כמה שיותר פעמים במהלך היום, לא ללחוץ ידיים עם המרפק, זה נראה מצחיק 2 דקות ואחרי זה זה עובר, אפשר להסתדר עם זה, זה גזרות שאני חושבת שהציבור יכול לעמוד בהן. לגמרי. אז לסיכום, אנחנו מדברים פה על להישאר בבית, לחטא ידיים, כמה שפחות חשיפה, לשמור על מרחקים. סך הכל, למלא אחרי הוראות של משרד הבריאות, זה יכול להציל את החיים שלכם ושל היקרים לכם. באמת צריך פה קצת להתגמש. אני מבינה את כל המסורות שלה ללמוד, אבל באמת, יחסית אמצעים פשוטים. לשמור על מרחק, אפשר להיפגש שני אנשים, לשבת בשני הצדדים הרחוקים של השולחן. לא, בסך הכל, לא כזה סיפור. בידיים שלנו. בידיים שלנו. תודה רבה. בידיים השטופות שלנו. גם לכם. מסורות טובות.